העמק הדיגיטלי, שעה על טכנולוגיה ואנשים, עם הפרופסור עופר עציון. שלום לכל המאזינים, אנחנו בתוכנית נוספת של העמק הדיגיטלי. הפעם אנחנו בתוכנית מספר 100, שזה כבר משהו משמעותי אני חושב, עברנו איזה כברת דרך, והאורח שלנו היום הוא איש גורדון שהוא צייר תושב עפולה. אז קודם כל נתחיל אולי בשם. השם איש זה השם שלך בתעודת זהות? כן, שם רשמי. ואני מבין שלא נולדת עם השם הזה. לא. נולדתי בשם ראובן, על שם סבי שמת במחנות עבודה של הנאצים בתוניסיה. נשאתי את השם הזה שנים רבות, עד הרגשתי כבד מדי עם השם הזה, גם הרגשתי שאין לי אנרגיה טובה איתו, והחלטתי בשנת 88, הייתי אז בן 37, החלטתי לשנות את השם, וחיפשתי משהו שהוא הכי אחר, שאין כמותו. חשבתי אז שאני אדם מאוד מיוחד, וחיפשתי משהו שונה לגמרי, ואחרי התלבטויות בחרתי בשם איש, ושיניתי אותו באופן רשמי. אז אתה האיש היחידי שקוראים לו איש? אתה האיש היחידי שקוראים לו איש לידיעתך? שמעתי שיש עוד איש אחד, אבל לא פגשתי בו אישית. טוב. ואתה במקצוע צייר, אתה מגדיר את זה כמקצוע? אתה שואל על המקצוע שלי? כן. אני אחליף. כן. אתה צייר במקצועך, נכון? כן, אני אומן שמתרכז בעיקר בציור. וזה מקצוע שאפשר להתפרנס ממנו? לא קל, לא קל, אבל אני מצליח להחזיק את עצמי על המים. כן, כי אני עובד גם בנושאים אחרים, בכתב עת וכדומה, עם הרבה אנשים שהם ציירים וצלמים, אבל רובם זה תחביב. הם עושים את זה בזמנם החופשי ומתפרנסים עם משהו אחר. כן, כמובן אם היה לי אפיק הכנסה נוסף, היה לי הרבה יותר נוח. אתה מזכיר לי את סשה ארגוב למשל, אחד המלחינים הענקים היה פקיד בבנק. שהוא היה פקיד בבנק. אז הוא עושה גם את זה וגם את זה, גם ללחם וגם לרוח. ומתי התחלת לצייר? לפני שהתחלתי לכתוב. מאז ומעולם. כן. אז בוא נשאל אותך משהו לגבי הנושא של אומנות מודרנית. אוקיי. נספר לך סיפור. בכיתה ז' נדמה לי, החליטו שאנחנו צריכים ללמוד אומנות, ובין היתר לצייר. אני כישלון טוטלי בציור. אז מה שהחלטתי לעשות, אמרתי, אני צייר מודרני. התחלתי למרוח צבעים על הנייר, והמורה, במקום להגיד לי מה אתה מקשקש, התחילה להגיד לי, אולי תעשה ככה, אולי תעשה ככה, וחשבתי, רגע, אני עובד עליה? והסתכלה ברצינות על הציורים האלה, שלדעתי היו קשקושים מוחלטים. ואז קיבלתי את הדעה, שאולי אמנות מודרנית זה לגיטימציה לחוסר כישרון. תשמע, אני אענה לך על זה ברצינות. גם כשילד מקשקש, הוא בעצם מוציא את החלק החושב שלו, שם אותו בצד, ומאפשר לעצמו להוציא דברים, לשרבט מהיד, דברים מתוך הנשמה שלו. בקשר הישיר הזה, יש המון. שאנחנו בדרך כלל חוסמים אותו. אנחנו מנסים להבין מה יש, מה מצויר שם, מה אנחנו רוצים לצייר. ציורי ילדים זה אחד הדברים הנפלאים ביותר, שרובנו מאבדים אותם עם הזמן, כי
מתחיל להיכנס המימד הזה של הצד השמאלי של המוח, ההיגיון, ואין מעבר חופשי בין הרגש, בין הפנים, לבין היצירה. יש אומנים גדולים בהיסטוריה, שעשו מאמצים גדולים בבגרותם, אפילו להפנט את עצמם ולהביא את עצמם לגיל 5, כדי שהם יוכלו לצייר כמו ילד, לנטרל את הצד החושב של המוח. אז יש הרבה בקשקושים האלה, אל תבטל את זה. זה שעשית את זה כאילו סתם, דווקא שם היה ערוץ חופשי, שאפשר לך להוציא דברים, שיש אנשים אגב שיודעים להבחן לפי קשקושים של ילדים, כמו רורשך בערך, אבל בצד היצירתי. ואם נדבר על ציורים של ציירים, אז יש ציירים שמציירים ציורים ריאליסטיים, וגם לפעמים מציירים ציורים שנראים כמו קשקושים. יש כאלה שמציירים רק ציורים מודרניים, ובעצם קשה להבין מה הם מציירים. איפה אתה משייך את עצמך? תשמע, כל אדם, כל צייר, כל אומן מתחיל בעצם במה שנקרא בלשון המקצועית מימזיס. מימזיס זה הצורך של אומן, של צייר, לחקות את המציאות. אם אני פה באולפן רואה אוזניות, ואני רוצה לצייר אוזניות, אני מסתכל ומתרגם את האוזניות למשהו שטוח על דף הנייר. אם אני רוצה לצייר בן אדם, אני מסתכל על המבנה שלו ומתאמן על הצורה שלו. זה הריאליזם. כן. בשלב מסוים, חלק גדול מהאומנים מגיעים למצב שבו הם רוצים לתת ביטוי אישי שלהם. ברגע שנכנס המימד האישי, שם כבר יש דברים נוספים מעבר למימזיס, מעבר לריאליזם, מעבר למה שבאמת קיים בטבע. ואז יש התערבות שלי של איך נראות האוזניות האלה. איפה אני נמצא? אני לא נמצא בריאליזם, למרות שהייתי שם הרבה שנים. זאת אומרת, ניסיתי, ולצורך אימון גם היום, כשאני רושם, אני רושם הכי קרוב למציאות, אבל כל אחד נותן כל אומן נותן את הביטוי שלו ליצירה. זאת אומרת, אתה יכול לצייר את האוזניות האלה בצורה שאף אחד חוץ ממך לא ידע שציירת האוזניות. נכון. אני חושב שכל אומן, כל אומן מתקדם, יצייר את האוזניות האלה בצורה אחרת, ואם נלך הרבה מעבר לאומנות המודרנית, האומנות המושגית, קונספטואלית, יהיה אומן שיכתוב כמה מילים, וזה יהיה בשבילו היצירה של האוזניות, אבל לא ניכנס לזה, כי זה כבר מעבר לכוונת השאלה שלך. כן, אגב, זה הבחנה נכונה גם לגבי סוגי אומנות אחרים, לא רק לגבי ציור. זה לא ספק. גם כשאתה כותב שיר על הרגשה מסוימת, אתה מתאר אותה בשפה שלך, בהרגשה שלך, מתוך לקסיקון, מאוצר המילים שאתה נוטה או אוהב להשתמש בהם. כל אחד רואה את העולם מהזווית שלו, וכל אחד מבטא אותה בצורה שלו. כן. הסתכלתי קצת על האתר שלך, לראות את הציורים, ואחד הדברים הבולטים, שאתה מצייר הרבה עירום, בעיקר עירום נשי. אני לא בעירום, אבל אני מצייר עירום. אתה מצייר עירום נשי, כן. עכשיו, לא מזמן שמעתי איזושהי תוכנית רדיו שהייתה שם, אני לא זוכר את השם, איזושהי אישה מהעדה הפמיניסטית, שהיא טענה את הדברים הבאים. היא אמרה שמה שקיים בעולם זה החפצת נשים. עכשיו, החפצת נשים.
לא שומע את זה. החפצת נשים. הכפשת נשים. החפצת, כן. אוקיי, מה שהיא אמרה, שיש היום תופעה של החפצת נשים, הפיכת נשים לחפץ, שמתבטאת בצורות שונות. צורה אחת היא אמרה, למשל, אצל האנשים הדתיים, אז עצם העובדה, שמירת נגיעה, מתייחסת לאישה בתור חפץ, בגלל שלא נוגעים באישה, כי כל אישה היא חפץ מיני, ולכן אסור לגעת בה, אפילו ילדה קטנה. ואומרת שאצל החילונים זה מתבטא גם בצורה של פרסומות שמשתמשות בעירום, וגם בכלל, אחד הדברים שהביאה זה הנושא של לצייר נשים בעירום כאילו הם חפצים. אז מה מביא אותך לצייר עירום? בחלק גדול מהדברים שאני יכול להתייחס לאמירה הזאת, אני חושב שהיא צודקת. בקטע של אומנות, אני חולק עליה בצורה מוחלטת, אבל אני לא רוצה להתייחס לזה דווקא, כי באומנות, אומנות היא איזשהו פתח לפנים של האומן, ויש גם נשים רבות שמציירות אירוטיקה, או משתמשות באירוטיקה, או משלבות גברים או נשים, מעבר לכיסוי שלהם, מעבר להגבלות המוסריות הרווחות, ומעבר לחוקי הדת, אם זה כנסייה, אם זה האסלאם, אם זה היהדות. אומנים עוד מתקופת מנה והרנסנס והרבה לפני כן, ועד אומנים היותר מתקדמים כמו פבלו פיקאסו ורודן וסלבדור דלי וגוסטב קלימט. בחלק גדול מהם אפשר לראות הרבה חופש, ביטוי של דברים שאנשים לא מרבים לדבר עליהם. כולנו אוהבים, וכולנו מתחת לבגדים שלנו עירומים, והאומן בעצם מחפש את האמת, מחפש את השורש, את הבסיס, את הזרע של הרעיון, ושם מאחורי הכל, או אם תרצה בחדרי חדרים, יש אהבה בין אנשים. אני גבר מאוד חושי ומאוד חושני, ואני נותן לזה ביטוי. אתה יודע מה? אני אספר לך משהו. עד גיל 18-19 ציירתי נשים בלי שדיים, כי פחדתי מאמא שלי. היה לי פחד עצום לבטא את הנשיות שיש באישה, שהיא מושא תשוקותיי, מאז ומעולם. כיום אני בן 65 פלוס, והתשוקה הזאת היא אחד הדברים הגדולים שמפעילים אותי כשאני בא ליצור. כשאני בא ליצור, אני פותח את עצמי ומאפשר לעצמי לעשות את כל מה שבאמת מתנגן בי, רוטט בי, מהדהד בתוכי, ונותן לו לצאת על הבד, או על הנייר, או במחשב. זאת אומרת, אתה מצייר בציורים אירוטיים בגלל שזאת האמת, לדעתך? זאת האמת שלי. זה מה שאני רוצה להגיד, זה מה שאני מרגיש באמת. וכשאני מרגיש באמת, אני לא אשקר ואשים לה סמלה. זאת אומרת, גם כן, יש גם הרבה דמויות לבושות אצלי. בכלל, יש הרבה הציורים שלי מתחלקים בגדול לפיגורטיביים ולמופשטים. ודאי שמת לב. אז בחלקים הפיגורטיביים, יש כאלה פיגורטיביים שהם כמו שאנחנו רואים אותם ברחוב, ויש פיגורטיביים שהם מעבר לזה במקומות אחרים או בסיטואציות אחרות. אנחנו נמשיך לדבר על הציורים שלך אחרי השיר הראשון. השיר הראשון שבחרת בעצם נימה קלאסית, פרלוד במי מינור של שופן, בביצוע של גרי מוליגן. אתה חובב מוזיקה קלאסית?
קודם כל שמעתי מוזיקה קלאסית בבית. אבא שלי היה מנוי על התקליטים תקליטים קלאסיים. שמענו הרבה בבית, אבל אני יותר מחובר לג'אז, וגארי מוליגן, אחד מרביעיית דייב ברובק, גארי מוליגן, פול דזמונד, ושכחתי עוד משהו, סיקס. היה לי תקליט שלהם, אני זוכר, בתקופת הצבא, שמאוד מאוד מאוד התחברתי אליו. התקליט נקרא על שם הלהיט שלהם, Take 5. כולם מכירים. ושם, דווקא בתקליט הזה, גיליתי והתחברתי לג'אז הרך. יש שם שיר, השיר האחרון בצד הראשון, שאני חושב שהוא השיר הכי משופשף בתקליט שהיה לי. הוא כבר עבד, אבל זה נקרא, השיר נקרא קוטו סונג. זה קטע. קוטו סונג בא בהשראה יפנית. יש כל מיני ביצועים של הקוטו סונג, גם של הרביעייה הזאת יש הרבה ביצועים. הביצוע הזה, המסוים, בתקליט, זה קטע שהמיס אותי. המיס אותי מבחינת הפתלתלות המלודית שלו. אם תרשה לי, אני רוצה להשמיע לך משהו. אני אשמיע. אני אנסה מה שאני מסוגל לזכור. טוב. זה קטע מרגש. זה מתחיל בפתיחה של הפסנתר, של דייב ברובק. זה הולך ככה. תראה, אני אתחיל מהסקסופון. טו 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 וכך הלאה. זה קטע מקסים, מרגש, שמאוד אהבתי. וגארי מוליגן מנגן את הקטע אחר שאני גם אוהב מאוד, זה הקטע הזה שהזכרת כרגע. טוב, נשמע את גארי מוליגן.
טוב, שמענו את עיבוד מעניין לפרלוד במי מינור של שופן, בביצוע של גרי מוליגן, ומהמוזיקה, נחזור עוד למוזיקה, אבל רציתי לשאול אותך בכיוון אחר. אתה גר באפולה, נכון? כן. וגם הרבה שנים באפולה, נכון? מילדות? אתה נמצא מילדות באפולה. גדלתי שם מגיל 7, ועזבתי, וחזרתי לפני כשנתיים. ומה בעצם מאפיין, האם יש משהו שמאפיין אומנות בפריפריה לעומת אומנות במרכז? לא יודע. שאלה קשה, זה הרבה יותר קשה לעשות אומנות או תקשורת, למרות שאנחנו היום בעידן האינטרנט, ובעידן האינטרנט מאוד קל, אתה שולח מייל תוך דקה הוא בניו יורק או בתל אביב, וטלפון יש לכל אחד נגיש, אבל כדי להיות פיזית במוזיאון תל אביב, או להיות בגלריה אחרת, זה כבר קצת יותר מסובך. אבל יש אומנים שגרים בפריפריה, בגליל, בנגב, ויוצרים. אני מבין שבזמנו ייסדת מקומון באפולה, נכון? מקומון לא באפולה. איפה זה היה? בשנת 77 הקמתי מקומון בשם צפון אחד. צפון אחד עיתון שכיום שייך לרשת שוקן. הוא מופץ באזור הגליל המערבי, מעכו עד ראש הנקרה. העיתון הראשון באזור שכלל כתבות. לפני כן כל המקומונים היו אוסף של מודעות. הייתי הראשון שם שהביא כתבים וצילומים ודברים מהשטח, והייתי העורך הראשון שלו. וכשהתחלת אותו, הוא היה ברשת שוקן או שהוא היה מקומון עצמאי? לא, הוא היה שלי לגמרי, ועם השנים היו כל מיני קשרים מסחריים עם הד הקריות, ויותר מאוחר הוא נמכר לרשת שוקן. ומה הביא אותך לפתוח מקומון? האמת? לא היה לי איפה לעבוד. רציתי מאוד להיות גרפיקאי במשרה, חיפשתי עבודה, ואיכשהו התגלגלתי לאיזשהו משרד קטן בעכו, ששם היה בעבר איזשהו מקומון, והחלטתי לרכוש את הקומפלקס הזה, את המשרד כמו שהוא, ולהתחיל להוציא עיתון מקומי כדי שתהיה לי עבודה כגרפיקאי. אז למדתי בלימודי חוץ של הטכניון בחיפה, לפני שהיה ויצו, וזאת הייתה הדרך שלי להתפרנס. ומגרפיקה עברתי לעיתונות ולעריכה ולצילומים. טוב, צילמתי כבר מגיל 16, אבל זה קיבל מימד אחר. ומה בעצם מייחד מקומון? מה התפקיד שלו?
מקומות משקף את אירועים שקורים בקהילה, באזור. פחות ארצי, זאת אומרת, הוא יותר אזורי. כמו שרדיו, ההבדל בין רדיו אזורי ובין רשת ב' או גלי צה"ל, התוכן שלו הוא יותר מקומי. ואנשים משלמים על זה כסף? זאת אומרת, מה המודל העסקי שלו? מודעות בעיקר? כן, בעיקר מודעות. אני חושב שעד היום הוא מחולק בחינם. כן. ויש דברים, זאת אומרת, הכל מתמקד בחלק המקומי, או שיש גם דברים מעבר לזה? כי למשל, אם מסתכלים על הרשתות של המקומונים, אז הם נותנים שילוב בין דברים מקומיים לבין דברים שמגיעים מכלל הרשת. המדיניות שלי בעיתון כעורך הייתה לשקף את מה שקורה באזור. כמובן, כשהייתה לזה נגיעה ארצית, כמו למשל מנחם בגין בא לבקר בנהריה, אז היה לזה ביטוי גדול בעיתון. או ביקורים של שמעון פרץ ויצחק רבין בעכו, גם אם זה היה כינוס מפלגתי, אז היה לזה במה בעיתון, אבל זה היה תמיד בהקשרים המקומיים. כן, כי אני חושב שהיום במקומונים נותנים גם דברים מהרשת הארצית, דטור, נניח שמשותף לכל המקומונים. ברשת, כן. אני לא הייתי רשת אז. כן. הייתי לגמרי עצמאי וקיבלתי את ההחלטות לבד. לא היה לי קשר עם עיתונים אחרים. נשארו עוד מקומונים עצמאיים, או שהרשתות השתלטו על כל הענף של המקומונים? אני חושב שעדיין יש, אבל אין לי מושג. אני כבר לא בעניינים שם הרבה שנים. ומדוע נטשת את התקשורת? לא נטשתי את התקשורת. אני עדיין עוסק בתקשורת, אבל אחרת. מהעיתון צפון אחד עברתי להיות ארט דירקטור בהד הקריות, לאחר מכן בעיתון קולבו, קול חיפה. הייתי בדרך כלל מנהל הסטודיו לגרפיקה, שימשתי כקופירייטר, מי שאחראי בעיקר על המודעות, או על איש הקשר שחיבר את סוכנים בשטח עם מחלקת הגרפיקה. ואני מבין שהייתה תקופה שהיית מנהל אומנותי של רשת שוקן. לא של רשת שוקן, אבל של עיתוני שוקן בצפון, כן. ומה זה אומר? זה בדיוק מה שתיארתי. זה מנהל אומנותי, זה אותו אדם שאחראי לנקז אליו את כל המודעות העיקריות, החשובות. אני מדבר על מודעות פרסומת. ככל שהזמן אפשר לי לעבור ולהיפגש עם עסקים, כדי להבין מה נכון להם לעשות, ולתרגם את זה למודעה, בעזרת הביצועיסטים שהיו במחלקת הגרפיקה. כן. אני מבין שמעבר לנושא של גרפיקה וציור וצילום, התעסקת גם במוזיקה. נכון? כתבת שירים, הלחנת שירים. נכון. זה דבר שאתה עדיין עושה אותו, שזו הייתה תקופה מסוימת? מאז אני איבדתי את השמיעה, אני כבר, אפילו לכוון גיטרה לא מסוגל כיום. אני נכה צה"ל כבר שנים רבות. איכשהו בדקה ה-90, בשנת 94-5, לפני שהידרדרה שמיעתי יותר, הספקתי להוציא דיסק של שירים שלי. תמיד כתבתי והלחנתי, גם כתבתי פזמונים וגם כתבתי מוזיקה, מלודיה והרמוניה. אני אומר כתבתי, אבל בעצם לא כתבתי, אני לא יודע תווים. הכל עשיתי משמיעה. ועוד צד, עוד פן לחלק היצירתי שלי. כן. והשירים שלך גם הושמעו ברדיו? כן. אחד השירים, השיר הראשון שהוצאתי נקרא דורינה.
כשהוא יצא לרדיו הוא שמע בכל הרשתות, אני חושב, ונבחר ברשת ב' להיות שיר השבוע, בתוכנית של רבקה מיכאלי ואהוד מנור. הוא שמע כל בוקר, וראיינו אותי שם, רבקה מיכאלי ראיינה אותי לרדיו. זהו, עם הזמן, זה גבה, אני לא... הדיסק שלי לא יצא בעיתוי טוב, יצא ליד שלום חנוך והחברים של נטשה, הוא נבלע שם אי שם בספרייה של תחנות הרדיו. אבל נשמע מתוך השירים שלך שיר שנקרא שלג שחור. שלג שחור זה קצת סתירה פנימית, לא? הסיפור אחרי שלג שחור, הסיפור שמאחורי השיר, שבאותם ימים יצאתי עם מישהי שלימים הייתה אשתי השנייה, ויום אחד הגענו לפתח הבית שלה בקומה הרביעית, ובחוץ, מחוץ לדלת, עמד גור חתולים שחור. ופתחנו את הדלת, והחתול נכנס איתנו, והתיידד איתנו, והחלטנו שישאר שם. וחיפשנו לו, חיפשנו שם לקרוא לו, ואחרי מחשבה מבודחת, בחרנו בשם שלג. ומשם איכשהו נולד השיר הזה. אז השיר בעצם הוא שיר על חתול? לא. החתול איכשהו משתרבב שם בסיפור, באיזו אווירה שניסיתי לתאר, שאני מגיש אותה שם בשיר כגוף ראשון, למרות שהיא לא עליי. טוב, נשמע את שלג שחור. טפטף לו ברז מים, לילה מעופש, לא עוצם את העיניים, ככה מטושטש. ג'וק ותיק עומד בחדר, מי יותר בודד, מתקרבל עם רבע סוודר, החלון רועד, עננים יורדים העירה, משתינים מכל, מזל שיש לי כמה נרצון, וחתול שחור שלי. טפטף לו ברז מים, ציל מרזב ישן, סיר חרוך על הקיריים, יש ללא עשן, שלג מגרגר שוקע בין הטלטלים, מתקרבל ולא יודע כלום על החיים, אבנים זרוקים בחדר, רצועה של אור, מזל שיש לי כמה נצור, וחתול שחור של משתינים מכל, מזל שיש
לי כמה נרסון וחתול שחור של לב. מטפטף לו ברז מים את במדרגות, השעות עוברות בינתיים ככה נגררות. מטפטף לו ברז מים איך הזמן דולף, מחפש טיפת שמיים טיח מתקלף. כוכבים שוכבים בגשם מחכים לאור, מזל שיש לי כמה נרצות וחתול שחור של לב. מטפטף לו ברז מים לילה מאופש, לא עוצם את העיניים ככה מטושטש. מטפטף לו ברז מים, מטפטף לו, מטפטף לו, מטפטף. חזרה לתוכנית העמק הדיגיטלי עם איש גורדון, ואתה עוסק בציור, אני מבין, גם ציור רגיל על בד וגם ציור דיגיטלי, נכון? כן, התחלתי בציור רגיל. בגיל צעיר ציירתי הרבה על בד, על נייר, אפילו זכיתי במקום ראשון באיזושהי תחרות בגיל 20 או משהו כזה, עם טקס בבית ציוני אמריקה, עם להקת צדיקוב, מקהלת הילדים על שם צדיקוב, וכל מיני כאלה. עם השנים, כשעבדתי כמעצב גרפי, הייתי בין הראשונים בארץ שהתחיל לעבוד עם מחשב, כמעצב גרפי. חלק מהעבודה הייתה גם עבודה בתוכנת פוטושופ, בהתחלה בשחור לבן ואחר כך בצבע, ועם הזמן רכשתי מיומנות בתוכנה הזאת, וגם מן הסתם גם קשקשתי עליה. התוכנה עצמה עברה שינוי גדול בשנים האחרונות, והוסיפה כלי ציור, מכחולים ואפשרויות מריחה ואפשרויות ערבוב שונות, ומצאתי שם עוד אפיק של יצירה. בנוסף לציור על בד וציור על נייר, מצאתי אפשרויות חדשות נוספות. גם תוכנת פיינטר, שהיא תוכנה נפלאה לציור, שימשה אותי כבר משנים רבות, והלכתי והשתכללתי עם זה, וציירתי המון. בשנת 2012 ניגשתי לתחרות ארצית בנושא ציור דיגיטלי, תחרות שארגנה הנציגה של וואקום, לוחות ציור, כמו אלה שחותמים בבנק, אבל גדולים יותר, רגישים יותר, ושם זכה ציור שלי במקום ראשון, ומשם המשכתי לעבוד גם וגם. ולדעתך הציור הדיגיטלי פותח את הציור לאוכלוסיות נוספות שיותר קל להם לצייר על מחשב מה שלצייר על נייר? תשמע, אם תעשה חיפוש בגוגל, דיגיטל פיינטינג,
תמצא המון ציורים של נערים, או חבר'ה צעירים שהם ממשפחת המימזיס. הניסיון לצייר כמו ריאליזם. זה בדרך כלל עבודה על צילומים שעושים כל מיני בריחות, אבל יש גם אומנים גדולים שמתייחסים לארגז כלים החדש הזה, כאל ארגז כלים נוסף של יצירה. כמו שיש לי, אני לוקח מערכת של עפרונות פסטל, או של צבעי אקריליק, או שמן, או לא חשוב מה. זה עוד שפה, זה עוד דרך ביטוי. אין יותר קל וקשה. זאת אומרת, לפעמים אני יכול לעבוד על ציור דיגיטלי הרבה יותר זמן מאשר אני עובד על ציור שמן או אקריליק. אבל השפה היא שונה, וגם הביטוי נראה שונה. הרבה אנשים בעצם אחד הדברים שעשיתי, זה לקחת את הסגנון שלי, ולהשתמש בכלים החדשים, הכלים הדיגיטליים, לצייר את מה שאני בעצם רגיל לצייר, או מה שאני אוהב לצייר. אתה גם מלמד ציור? אני מלמד, כן, יש לי חוג קטן בבית לציור רגיל, בדרך כלל לאקריליק, פעם בשבוע, הלוואי וזה יתרחב. תקופה מסוימת גם נתתי שיעורים פרטיים בציור דיגיטלי. הייתה תוכנית לפתוח כיתה של ציור דיגיטלי עם מחשבים וזה, אבל זה לצערי לא יצא לפועל. אבל כן, זה חלק מהפרנסה שלי. שאלת קודם על פרנסה מאומנות, אז זה חלק מזה, זה לימוד. ואתה מאמין שכל אחד יכול לצייר? בכלל כל אחד יכול לצייר. כל אחד נולד צייר. הרבה לפני שהוא יודע מה זה אומנות, הוא יודע לצייר, לפני שהוא יודע לכתוב. כל קשקוש זה ביטוי של ציור. תשמע, כל אחד יכול ללמוד את הדברים הבסיסיים של ציור. אם זה אור וצל ופרספקטיבה, יש דברים טכניים, אבל בן אדם צריך לבוא נקי מעצמו ולהביא את עצמו אל הציור. להביא את נפשו, להוציא אותה ולתת לה אפשרות ודרור להשתחרר ביצירה. כן. אם ניקח באנלוגיה, בעולם שאני מכיר, העולם של השירה, יש ויכוח גדול בין אלה שמאמינים בדמוקרטיזציה, שכל אחד יכתוב שירים ויפרסם אותם, לבין כאלה שחושבים שלהיות משורר זה מקצוע, ולכן כל האנשים חסרי הכישרון לטעמם רק יוצרים רעש, וגורמים לזה שהציבור לא יוכל, יהיה הצף גדול מדי, שיפגע באלה שהם משוררים אמיתיים. קיים דבר כזה גם בעולם הציור? אני חושב שזה קיים בכל תחומי האומנות, כל תחומי היצירה. תמיד יהיו כאלה שיצליחו ליצור טוב יותר מאחרים. אנשים שהם טובים באמת, בסופו של דבר, מוצאים את המעמד שלהם ואת המקום שלהם ואת קהל האוהדים שלהם. ואלה שכותבים סתם או מציירים סתם, יישארו סתם כחלק מתחביב, חלק מהנאה. עד כמה יש בציור גם תופעה של ציירים שמעתיקים אחד מהשני? קיימת הרבה. יש תערוכה עכשיו במוזיאון תל אביב. שכחתי את השם שלה, אבל הרעיון שם הוא העתק, בלוף. אנשים שמעתיקים, ציירים שמעתיקים מציירים אחרים. זה קיים. זה קיים ואני מכיר, וגם בפייסבוק לצערי, יש כאלה שמעתיקים אותי, יש כאלה שאני מקור השראה בשבילם, אבל יש כאלה שמעתיקים ממש, וחותמים בשמם. כן, נתקלתי בזה, גם היו תביעות משפטיות בנושאים האלה. כן, יש. כן. האנשים שאתה מלמד, זה אנשים מתחילים בציור, או אנשים שהם יותר מתקדמים? כל מיני. יש לי, לומד אצלי ילד בן 13, שהוא רושם, בעיקר רושם בעיפרון,
ויש גם ותיקים יותר. החוג הוא לא מאוד גדול, אבל הוא פתוח לכל אחד. אני לא מלמד בצורה שיטתית. אני לוקח צייר עם מה שיש לו, מאפשר לו להביע אותו, והולך איתו, בדרך שהוא בוחר. ואין אנשים שאתה אומר להם, עזוב, אתה לא מותאים, אתה לא מוכשר לזה? אתה רוצה ליהנות מציור, אתה רוצה לצייר, בא לך לצייר, בוא תצייר, בכיף. גם אם נראה לך שאין לו כישרון בכלל לציור? מה זה אין לו כישרון? אם הוא נהנה לצייר, זה לא חשוב שאם הוא יהיה צייר, אין מדד לכישרון. יש כאלה שמציירים טוב יותר, יש כאלה שמציירים פחות טוב, אבל ציור זה דרך ביטוי. זה כמו שאני אגיד למישהו, אל תדבר כי אתה מדבר שטויות. אתה רוצה לדבר? תדבר, זכותך. אתה רוצה שאני אעזור לך איך להגיד דברים? אני אעזור לך. אתה רוצה להגיד את זה בדרך מצוירת? אני אעזור לך להגיד את זה. בדרך שלך. אני לא מכוון אותו, ולא מנסה לעשות איש גורדונים קטנים. יש אגב אומנים כאלה שהוציאו אחריהם כל מיני כיתות שמחקות את הסגנון שלהם. לא, אני לוקח כל אחד ומטפח אותו ומגדל אותו ונותן לו את האפשרות לבטא את עצמו, את מה שהוא רוצה לבטא, את הנושאים שהוא בוחר, את הדרך שהוא בוחר, ומאפשר לו מבחינת כלים טכניים. גם את זה צריך לדעת, וגם מבחינת חוקי הציור. כן. ולדעתך מערכת החינוך מחנכת מספיק לאומנות, יותר מדי, פחות מדי? קשה לי לקחת את מערכת החינוך ולדבר עליה, כי מערכת החינוך שלנו לא בנויה כל כך על יצירה, היא בנויה על מתמטיקה ואנגלית בעיקר. אני זכיתי ללמוד תולדות האומנות בבית ספר תיכון בעפולה, עם המורה יונה שפרינגר, זיכרונו לברכה, שנתן לנו איזושהי במה, איזושהי פרספקטיבה לעולם האומנות. אני חושב שבכלל אומנויות, אם זה מוזיקה, כתיבה, יצירה, הם צדדים שפחות מעודדים במסגרות החינוך. כן, אבל יש היום אפשרות לעשות בגרות בתיאטרון, במוזיקה. יכול להיות, יש דברים שאני לא יודע אותם, אני מניח שיש התקדמות מאז שאני למדתי בתיכון. כן, למשל, אחת הבנות שלי עשתה בגרות בצילום סטילס. נהדר. אז היא לא תבחר בזה בתור מקצוע, אבל זה עדיין תחביב. אמרת שחזרת לעפולה אחרי שנים רבות שלא היית כאן. מה הביא אותך לחזור? משפחה. יש לי הורים מבוגרים, חיים בעפולה, שחות נשואה, אבל בעיקר כדי להיות בסביבת ההורים. זהו. ואיך מצאת את עפולה בימינו? עפולה עיר מתפתחת, בונים הרבה מסחר קורה בעפולה, מכל יישובי האזור. עדיין הנושא של התרבות רדום. אני זכיתי לתערוכה אישית לרגל 90 שנה לעפולה. שמעו שחזרתי, אז הזמינו אותי לעשות תערוכת יחיד בגלריה העירונית. לשמחתי, עיריית עפולה הזמינה ממני ממש בחודש האחרון 14 הדפסים גדולים מאוד לבניין העירייה, 3 הקומות של העירייה. אז יש כל מיני דברים חדשים שקורים בעיר, ואני מוצא בה את מקומי. מבחינת תרבות, אז אתה נוסע לתל אביב לספוג תרבות? קודם כל אני נוסע לתל אביב,
השנה אני נוסע יותר, כי אני לומד בתל אביב, אני נרשמתי למגמת אוצרות בסמינר הקיבוצים, ואני לומד שם כחלק מהרחבת האופקים שלי בתחום האומנות. עדיין לא יודע אם אעסוק באוצרות, אבל זה בהחלט תורם לי כאומן. יש הרבה אומנים שהם גם עוצרים. אז הרבה אומנות אני רואה בעיקר במרכז, כן. ואתה מתרכז עכשיו בציור, עסקת בעבר במוזיקה, בעיתונות. לאן אתה רואה את עצמך ממשיך הלאה? גם צילום, כן. גם כתיבה. כל מה שמאפשר לי ביטוי עצמי, ביטוי אישי, כל מה שמאפשר לי לתת, להוציא את הגיגי נפשי ורגישותיי החוצה, בשבילי קשה, אין לי מושג. אני מאפשר לעצמי לזרום עם כל מה שנקרא בדרכי. ולשמחתי אני פתוח, אני מאפשר לדברים חדשים להיכנס לחיי, ומתנסה הרבה, אני אוהב להתנסות. אתה משאיר גם בכתיבה? כן, לא בצורה מסודרת, אבל לפעמים, תראה, אני אגיד לך משהו, לפעמים אני רוצה להגיד משהו, ואני מחפש את הדרך הכי נכונה, שאני יכול להגיד את אותו דבר, את אותה הרגשה. לפעמים זה בא בצילום, לפעמים זה בא בציור, לרוב זה בא בציור, לפעמים זה בא באיזשהו שיר או בקטע שאני כותב. והחברים שלי בפייסבוק נהנים לשמחתי מהשטויות שאני כותב שם. זהו. אחד האתגרים שלנו כאן זה ללמד את הסטודנטים להיות יצירתיים, כיוון שמערכת החינוך מדכאת את היצירתיות. אתה חושב שכל אחד יכול להיות יצירתי? אני חושב שיוצר, אומן, צריך שיהיה לו איזשהו מוח ימין מפותח יותר, לאפשר לעצמו את הדברים הלא נכונים או הלא ראויים או המשוגעים יותר. כל אומן הוא קצת משוגע. כן, אבל יצירתיות זה לא רק אומנות. גם אם אתה רוצה להביא רעיונות חדשניים ולפתוח סטארט-אפ, אתה צריך להיות יצירתי. נכון. להיות יצירתי זה לצאת מהקופסה. זה לחשוב אחרת ממה שאנשים רגילים לחשוב או ממה שלימדו אותנו לחשוב. אתה חושב שזו נטייה טבעית או אפשר ללמוד את זה? אני חושב שאפשר לאפשר את זה, שלכל אחד יש את זה במידה כזו או אחרת. אני חושב שיש אנשים שיותר קשה להם, כי מוח שמאל שלהם, המוח האנליטי, הוא שולט יותר, ולכן קשה להם יותר. ואנחנו מתקרבים לסיום התוכנית. השיר האחרון שבחרת, בואי לאילת. כן, אני מאוד אוהב את האווירה שמשודרת בשיר הזה, והמלודיה הנפלאה. מאוד אוהב אותה. טוב, נשמע את בואי לאילת, וכאן אנחנו מסיימים תוכנית נוספת, תוכנית מספר 100 של העמק הדיגיטלי. זכיתי. כן, ותודה רבה לאיש גורדון שהגעת לכאן. תודה רבה שהזמנתם אותי. בואי נמלט מן האספלט ומן הערים המקומטות, בואי נמלט אל הלגונות השקטות, בואי לאילת, לאילת. בואי נמלט מן האספלט ומן הערים המקומטות, בואי נמלט אל הלגונות
לגונות השקטות. בואי לאילת, לאילת. בבירת השמש ננומש בנמש, למול הרקיעים נחטוף תנומה, והרוח שישוב יסיענו לא לחשוב על מאומה. עצומי עיניים נימלט בשניים, למים אל גני האלמוגים, בין כחול לבין ירוק את בגדי הים נזרוק, נשליך אותם אל הדגים. בואי נימלט מן האספלט ומן הערים המקומטות. בואי נימלט אל הלגונות השקטות. בואי לאילת, לאילת. בשיער פרוע שפרה הרוח, אני שרוח לי כמו לטאה, כמו דולפין אשר נפלט מעמקי מפרץ אילת כמו הפתעה. תנו לי רק חודשיים על המגלשיים ועל גלי המים לא אמעט, בין ירוק לבין כחול, בין אדם אני יכול לחיות לעד. בואי נימלט מן האספלט ומן הערים המקומטות. בואי נימלט אל הלגונות השקטות. בואי לאילת, לאילת. בואי נגלה את מחוזות הפלא ואת הקסם שבמפרצים, כמו קולומבוס כך פתאום בספינה קלת חרטום של מפרשים. אם הפעם באת שוב תשוב אילתה, כי בכשפים היא אחוזה העיר, ומחושף הוא המחבוא ואתה אליו תבוא אליו יותר צעיר. בואי נימלט מן האספלט ומן הערים המקומטות. בואי נימלט אל הלגונות השקטות. בואי לאילת, לאילת.